לכם צופי תוכנית התיירות של ערוץ 20, אני רעות אודם ואנחנו כאן בירושלים בתוכנית חגיגית לכבוד ראש השנה. תשמעו, תמיד יש מה לראות בירושלים ויש מקומות שגם אם חוזרים אליהם פעמיים ושלוש זה אף פעם לא מספיק כדי לראות ולהכיר את הכל. אבל הפעם קיבצנו מגוון של אנשים מאוד מיוחדים שיבואו לדבר איתנו קצת על דבש וקצת נרים פה לחיים ובעצם נשלח אתכם לעשות שיעורי בית עם הכנות לחג. רק תשימו לב מסביב איזה כיף פה לחזור לירושלים לנופים המדהימים האלה. מאחורינו נמצא גיא בן הינום, החומה של העיר העתיקה, תמיד תענוג לראות אותה. אם תשימו לב, אנחנו מסתכלים כאן על הפינה הדרומית של אזור העיר העתיקה, זה אזור הר ציון. חצי מהאזור הזה נמצא בתוך החומה, כמו שאתם יכולים לראות, והחצי השני נמצא מחוץ לחומה. זהו האזור של קבר דוד המלך, אותו אתר שאנשים מגיעים אליו כמה וכמה פעמים בשנה, בין אם זה בשבועות ביום פטירתו של דוד המלך, אבל בעיקר בחגים, בטח בחגי תשרי מגיעים לכאן, אם זה להגיד סליחות, אם זה לבקש בקשות, אתם יודעים ש... אין טובים ימי אלול להגיע לירושלים, אין טובים מהם. תמיד טוב להגיע לכאן, בטח בתקופה הזאת של ימי הרחמים והסליחות. וכמו שאמרתי, אנחנו כאן במשכנות שעננים, ונלך טיפה, כי באמת הכנו לכם איזושהי חוויה מאוד מאוד מיוחדת. נמצא איתנו כאן עומרי ממרכז מבקרים, הכוורת, בבית חורון. נעים מאוד, בצהריים טובים. שלום, שהגיע לנו אל משכנות שעננים והביא איתו את הכוורת שלו. עומרי, אתה דבוראי. נכון, אני דבוראי, אני מגדל דבורים כבר מזה 7 שנים. ויש לנו בבית חורון, מרכז מבקרים לגידול דבורים וייצור דבש, שבעצם נותן הצצה נדירה בעצם לכל הסיפור המופלא הזה של דבורת הדבש. כולם מכירים את הדבורים, כולם שמעו עליהם, כולם תומים את הדבש, אבל הדבורה בעצם יש לה עוד המון המון דברים מאוד מסכנים ומעניינים שאנחנו אולי לא כל כך מכירים. כמובן שאנחנו גם מראים שם במרכז מבקרים את כל תהליך של הרדייה ואת כל התהליך של גידול הדבורים. חוויה לכל המשפחה מאוד מאוד מעניינת. רגע, לפני שאתה ממשיך, יש פה לצופים שאלה ממש חשובה. איך החלטת להיות דבוראי? מה, כאילו כששאלו אותך כשתהיה גדול מה תרצה להיות, אז אמרת אני רוצה להיות דבוראי? מאיפה בא הרעיון? אז האמת שזה באמת, לא חשבתי על זה מעולם, שאני אגדל, שאני אהיה דבוראי. כשהשתחררתי מהצבא, הלכתי ללמוד חקלאות. גם זה, אני לא יודע מאיפה זה הגיע, אולי בגלל שאימא שלי קיבוצניקית, לא יודע בדיוק למה. אבל הלכתי ללמוד בכלל תחום של בעלי חיים, מעלה גירה. חלום שלי זה היה איפשהו להיות קאבו, לגדל עגלים. ותוך כדי הלימודים שמעתי על הקורס הזה, וזה מאוד עניין אותי, קורס ההשערה, ועשיתי אותו, ופשוט נדלקתי ונשבטתי בקסמיה של הדבורה. זה מצחיק כמה שזה... מקורס באוניברסיטה. מקורס, בדיוק, מקורס כזה, שמלמדים אותך איך לגדל דבורים, וככה לייצר ככה לעצמך. התאהבתי בחרק הקטן הזה שכולם פוחדים ממנו, וכולם פוחדים באמת להיקט, התאהבתי, ופשוט משם זה התחיל מתחביב, שגידלתי כוורת אחת בגינה אצל ההורים, וזה התגלגל והתפתח. באת לאמא ואמרת לה, אמא, אני רוצה לגדל דבורים, ואיך היא הגיבה? כן, זה באמת נשמע מוזר, אבל בזכות השורשים הקיבוצניקים שלה, אז כנראה שהיא הסכימה. אז היא זרמה. היא זרמה לגמרי, היה כוורת בגינה שלהם, ועשיתי ככה, הגעתי את הדבש, עשיתי רדייה. ככה חילקתי לשכנים, ואנשים התחילו להתעניין ולשמוע, באמת, וואלה, קיבלתי גם ביקורות טובות, איזה דבש טעים. אמרתי להם, תקשיבו, אני לא עושה כלום. אני בסך הכל לוקח את הדבש מהכוורת, שם אותו בצנצנת, מביא לכם. אני לא יודע, זה אמור להיות כמו כל הדבשים. אולי זה הפרחים של בית חורון שמביאים איזה טעם מיוחד? אז בהחלט, אז באמת השטחי מרעה המשתנים בין מקום למקום, כמובן שנותנים את הגוון שלהם, את הטעם שלהם, את הארומה שלהם על הדבש. ובעצם מהסיפור הזה, שככה אנשים התעניינו, כבר ברדיעה הבאה, הבית של הורים שלי היה מלא בשכנים, שבאו לראות איך הדבש יוצא מהחלה. הם באו לטעום, בוא. אחד משמעית, כן, הם באו לטעום. אבל בעצם מה שעשית זה לקחת את האיחול של שנה טובה ומתוקה, והפכת אותו למשהו שקורה כל השנה. כי הדבש שאתה מייצר, מעבר לזה שאפשר כמובן לקנות אותו, גם פתחת מרכז מבקרים, נכון? למה? כן, בהחלט. אני חושב שהסיפור של הדבורה הוא לא סיפור שהוא רלוונטי רק לראש השנה. כולם מכירים את העובדה שהדבורה הולכת ונעלמת עם השנים, ומאוד חשוב לנו לשמור על הדבורה. וכמובן, לכל סיפור של האבקה,
ולכן פתחתי את המרכז מבקרים הזה. זאת אומרת, אני היום רוצה שילד שמגיע, או בכלל לא חייב להיות ילד, יכול להיות גם אדם מבוגר שמגיע, א', שלא יפחד מדבורים, כי הדבורים באמת לא עוקצות ללא סיבה, ושתיים, שנבין למה אנחנו צריכים לשמור על הדבורים ולדאוג להם שימשיכו להתקיים, אחרת בעצם זה יפגע בנו. ותגיד, מתי אפשר לבוא אליכם? מה קורה במרכז מבקרים? יש לי ילדים בכל מיני גילאים, את מי זה מעניין? אז זה באמת רלוונטי לילדים מגיל 3, אם אנחנו מדברים רגע על סיורי משפחות, אז זה באמת ילדים מגיל 3 זה יותר רלוונטי אליהם. מה עושה ילד מגיל 3? כולם עושים, יש סדנאות של הכנת נרות מדונג ואפיית פיתות והצגה בהשתתפות המבקרים על תפקידי הדבורה בכוורת וכוורת הצפית וחדר הרדיעה והמון המון כיף וחוויה. אפשר ממש לראות איך רודים דבש? תלוי בעונה, אבל כן, כולם מקבלים צנצנת דבש וממש רואים את הכוורת השקופה עם הדבש בפנים ויש את חדר הרדיעה שרואים באמת את כל הציוד ואיך הדבש יוצא מהכוורת לצנצנת. ואנשים טיפה יותר מבוגרים, זה מגיבוש או חברות, אנחנו בעצם לוקחים את הדבורה כמשפחה אורגנית, שאנחנו יודעים שהיא עובדת בצורה מושלמת, איך אנחנו יכולים ללמוד מהדבורים, על מנהיגות, תקשורת, מטרות ויעדים בכוורת. מנהיגות דרך דבורים, תשמע, עוד לא שמענו דבר כזה. תגיד לי, שאלה אחרונה, קורונה וזה, אתם עדיין עובדים? אנחנו עדיין עובדים, כמובן שעם מגבלות ועם קבוצות קטנות הרבה יותר. אבל בטוח להגיע, נכון? יופי. ואפשר לטעום את הדבש? איך זה עובד? כן, בוודאי. יש לנו דבש, אפשר לטעום אותו. יש לנו... בואו נראה מה יש כאן. ליאור, אתה חייב לראות את זה. יש פה, פתחת לנו שולחן מטורף. מה אנחנו רואים כאן? בעצם יש לנו את כל הפריחות שלנו. יש לנו דבש פרחי בר, יש לנו דבש הדרים, דבש אקליפטוס ודבש אבוקדו. בעצם הצבעים השונים זה בגלל הסוג השונה של הדבש. בדיוק. מקור הצוף שהדבורה מביאה איתה הוא זה שנותן את הוויטמינים והמינרלים השונים בין הדבשים. וכמובן הצבע, הארומה, המרקם, חלק יהיו נוזליים יותר, חלק נוזליים פחות, חלק מה שנקרא חמאתיים. כמובן שיש גם יערות, שזה בעצם חלה שלא רדינו אותה, חתכנו אותה וככה אוכלים. חלה דבש שככה אוכלים את זה? חלת דבש. ראיתם? יש לכם כזה בבית? אין לכם כזה בבית. אתם היחידים בארץ שמוכרים חלות דבש או שיש עוד כמוכם? אפשר להשיג בעוד מקומות, אבל החלה שלנו היא עשויה באהבה, זה בטוח. וואי, זה נראה מגניב. אף פעם לא ראיתי שמוכרים חלת דבש. אני אבקש מבעלי להביא מהמקולת. מה עוד אתה מראה לנו כאן? אז בעצם הרבה חושבים שהדבש זה הדבר היחידי שהדבורה עושה. אז לא, אז גם הדונג, שזה חומר מאוד מאוד בריא שהדבורה מפרישה. כמובן הפרופוליס, מזון המלחות, אפילו הרס דבורים הוא מאוד מאוד בריא, אבל הדברים שאנחנו עושים מדונג זה בעצם נרות הבדלה, זה כל מיני נרות דקורטיביים או נרות ריחניים, אפילו סבון. וואלה, יש ריח, תקשיבו, הוא לא משקר. זה. זה ריח קמומיל. כן. אוקיי. ואפילו סבון טבעי על בסיס דונג ודבש. מה האיכויות של הסבון הזה אל מול סבונים אחרים? בעצם הדונג יש לו תכונות של שימור וריפוי של האור, בעיקר בגלל זה הוא נפוץ בעולם הקוסמטיקה, יכול להיות שפתונים, קרם ידיים, דברים בסגנון הזה. ולכן הוא נפוץ גם, ולכן אנחנו שמים אותו בתוך הסבונים, כמובן שיש לו עוד שמנים ארומטיים ושמנים אחרים ששומרים על האיכות של האור. והדבש הוא פה והדונג, אתה נכון, הם הבסיס הרלוונטי יותר בדבש הזה. תקשיב, עמרי, אני חושבת שהמושג שנה טובה ומתוקה מקבל פתאום משמעות אחרת. של מי שבאמת רוצה ללמוד על הדבורה ועל המתיקות שלה, כנראה שלא סתם אנחנו שמים את זה על שולחן החג שלנו בראש השנה. כי מעבר לזה שזה טעים, אתה מספר שיש לדבורה באמת הרבה מאוד איכויות נוספות, שבאמת כדאי שקצת נכיר ונלמד עליהם יותר. תודה רבה לך שהיית איתנו. אני מבינה שהמרכז שלך פתוח גם עכשיו לקראת סוכות, נכון? אפשר לבוא, להזמין, לתאם מראש, הכל באתר שלכם, של מרכז המבקרים של הכוורת בבית חורון. ואני חושבת שמכאן נאחל שנה טובה ומתוקה, נכון? שנה טובה ומתוקה, ואם רק נגיד משהו קטן, שאולי לא כולם יודעים על הדבש, הדבש יש לו תכונות של בעצם, הוא משתמר לאורך שנים. אנחנו יודעים שאת הדבש, הפרעונים, חנתות הפרעונים, אפילו אורדוס חנת את מרים בדבש, ולכן אני רוצה רק... אולי נאחל לצופים שלנו שלא יחנתו אותם בדבש. נכון. עמרי, תודה רבה לך שהיית איתנו, שמחנו מאוד, שנה טובה. שנה טובה ומתוקה, תודה רבה. אל תלכו לשום מקום, גם אני לא הולכת לשום מקום, הם מגיעים אליי היום וזה הרבה יותר קל ונוח, יש בזה משהו נחמד, אבל אנחנו נקדם בברכה, בצהלולים ובקריאות הידד, את רועי ממשק אחיה. רועי, שלום. היי, שלום, מה שלומך? מצוין, איזה כיף שבאת אלינו. אנחנו מביאים היום את אנשי בנימין, את אנשי ארץ בנימין, ממש אלינו לכאן למשכנות שעננים מהחלוציות של אותם יושבי החומות.
הבאנו אותך, כשלכם יש סיפור חלוצי של הביוקר. בהחלט, בהחלט סיפור חלוצי יפה. רגע, אז רק נגיד לצופים שמשק אחיה נמצא איפה. משק אחיה נמצא ביישוב שילה, בבנימין. החברה, בעצם המפעל, הוקם משנת 2002. מי שהקים אותו היה הרב יוסף שוקר, הרב יוסף שוקר ואשתו, שכמה שנים לפני זה בעצם הוא הקים, הוא נטע עצי זית, משהו כמו 350 דונם מזנים שונים במשק אחיה, באזור שילה. בהתחלה הוא היה נותן את הזיתים לבתי בד באזור הצפון והמרכז. מוסק אצלו בבנימין ושולח את הזיתים כי לא היה בתי בד בבנימין. נכון, נכון, היה מוסק אצלו בעצם, מסיק זה השלב הראשון בעצם בתהליך שמן הזית, ושולח בעצם את הזיתים החוצה לבתי בד בחוץ, באזור המרכז ואזור הצפון. כשהוא ראה שבעצם יש כמות של זיתים מאוד מאוד גדולה ויפה, הוא החליט שהוא בונה בית בד בשילה. הוא ייבא מכונות של בתי בד מאיטליה, ובנה בעצם את בית הבד העברי הראשון בגבעת אחיה. הרי, ובעצם זה על שמו, או על השם המקום, נקרא משק אחיה. ולמה יוסי לא נמצא פה בעצמו לספר לנו על המשק? הסיפור הוא טיפה טרגי, הוא טיפה עצוב. במסיק השני שלו, הרב שוקר, הייתה לו תאונת עבודה, הוא קיבל איזושהי מכה חזקה מאחד המכונות של המסיק. הוא היה צמח המון המון שנים, והוא נפטר לפני כמה שנים. אבל בשנת 2004... רגע, כל הזמן הזה שיוסי שכב ולא יכל לעבוד, מה קרה עם המשק? אנחנו במתח. אז משנת 2002 עד שנת 2004, אשתו רונית, שאישה אמביציונית, מאוד חזקה, אסרטיבית, לקחה את התהליך הזה וקידמה אותו בשנת 2004. זאת אומרת, המשק ממשיך לעבוד, למרות שבעלה יושב ובעצם לא יכול להמשיך לתפקד, היא מפעילה את הכל ואת הבית ואת הילדים, ואז צריך גם להגיד לצופים שלנו שגבעת אחיה הייתה גבעה של כמה משפחות? גבעת אחיה הייתה גבעה של 10 משפחות, עד היום היא יישוב קטן, אני חושב שיש בו משהו כמו 25 משפחות. דרך אגב, המקום הזה, הצימר הזה שהרב שוקר בנה, עדיין קיים בגבעת אחיה, וליד זה המצפה היפה שבעצם מתצפת על כל אזור שילה ועמק שילה. רונית לקחה את המקום הזה, בעצם הביאה איתה חבר'ה צעירים מאלי, שהביאו משקיעים שבנו בית בד גדול, מודרני, שמתקדם, שמתכתב עם כל הבתי בד הכי מודרניים בישראל ובעולם, ובנו בית בד חדש באזור התעשייה בשילה. בית בד הזה, זה מה שאנחנו מכירים היום, שנקרא משק אחיה, ובית בד הזה בעצם עוסק בתקופת המסיק, יכול למסוק בתקופת המסיק, משהו באזור בין 1,500 טון זיתים ל-2,000 טון זיתים. וכמה זה בבקבוקים? אתה יודע לקמת לנו את זה? כי אנחנו לא יודעים אפילו להעריך מה הגודל של דבר כזה. אנחנו יודעים שזה בערך 20%, זאת אומרת על כל 5 קילו של זיתים, אנחנו מפיקים קילו שמן זית. זה לא ממוצע סימטרי, כי יש זנים בשמן זית, יש זנים שמפיקים יותר שמן מהזיתים, ויש זנים שמפיקים פחות שמן זית בזנים שלהם, אבל ככלל זה קילו, כמעט על כל 5 קילו יש קילו שמן זית. זה נשמע המון, ואני רואה שגם הבאת לנו כל מיני דברים ממש מיוחדים שלך. אתה חייב להסביר לנו על התחינה, ויש פה שמן זית בגדלים שונים, ויין וואוי, ומייחלים מכל מיני דברים. כן, על מה תבחר מוצר אחד להסביר לנו עליו? רגע, אז אני אסביר לך בקצרה לכל. קודם כל, משק אחיה, וזה אנשים פחות מכירים, יש לנו 350 דונם של קרמים של יין, אוקיי? זאת אומרת, יש לנו 350 דונם של קרמים של זיתים, וכ-350 דונם של קרמים של יין. אנחנו בעצם היום מוציאים את החומר גלם יין לקווים שונים, שמשתמשים בזה בעצם לסדרה הגבוהה שלהם. השנה התחלנו ועשינו סדרה ראשונה מהקברני הסוביניון של משק אחיה, עשינו שירז חדש, ובעזרת השם בשנים הבאות נעשה גבוצטומינר ושרדוני. אוקיי, אז אנחנו ממש עושים פה לחיים ממשק אחיה. נכון. תחינה אתיופית? מה? תספר לי מה זה. אנחנו בעצם כחלק מהמגוון שלנו לצרכן, הצרכן שלנו דורש היום מוצרים ברמה מאוד מאוד גבוהה, לא מספיק לו השמן זית. מה זה תחינה אתיופית? תגלה לנו. תחינה אתיופית זה תחינה שהסומסום שלה הוא איכותי, הוא מאתיופיה, אתיופיה הידועה. אתם מביאים סומסום מאתיופיה. אנחנו מביאים את הסומסום מאתיופיה, תוכנים את זה פה. האיכות של התחינה, של הסומסום האתיופי, הוא בהכרח ברמה מאוד מאוד גבוהה. אנחנו מחויבים גם בתחינה, גם ביין וגם בשמן, וגם בתפנד שנעשה עם שמן הזית שלנו.
למוצרים באיכות הכי הכי גבוהה. אנחנו נמצאים פה בירושלים, ואנחנו עובדים עם לקוחות ומלונות יוקרה הכי גבוהים בישראל, כמו הוולדורף אסטוריה שנמצא לידינו. מי שמגיע לוולדורף אסטוריה בעצם תואם סלט עם שמן זית של אחיה? מי שמגיע לוולדורף תואם סלט עם משק אחיה, מי שמגיע למלון המלך דוד תואם סלט עם שמן של משק אחיה. מי שמגיע למסעדות היוקרה הנחשבות תואם שמן זית של משק אחיה. אני מתה לדעת מה תושבי משכנות שעננים שלפני 200 שנה היו אומרים על כל הטוב הזה שנפל בחלקם. תקשיב, אני פה באמת כיף לראות את האושר הזה של המוצרים. כמה עובדים יש לכם היום, אתה יודע? סליחה, לפני העובדים, יש לי שאלה ממש חשובה. אפשר לבוא לבקר אצלכם? כן, אנחנו בחנוכה, אנחנו עושים בעצם סיורים חגיגים למשפחות, שבהם אנחנו מארחים... וכל השנה גם אפשר לבוא? זהו. השנה החלטנו לקחת את כל העולם הקולינרי הזה המתקדם, וכל העולם הזה של השמן הזני שאנחנו מפתחים אותו, ולהביא לקוחות אלינו, ולעשות להם סיור, ולשלב את הסיור עם טעימות שמן זית. אופה, אז סיורים, שמן זית, אני מניחה שאם ניכנס לאתר שלכם אפשר יהיה להזמין את זה, וזה בטח יגיע גם עד אלינו הביתה לפני החג, נכון? אמרת הכל. אז אתה מבטיח אבל שזה יגיע לפני החג? אני מבטיח שזה יגיע לפני החג. רואי ממשק אחיה, איזה כיף שבאת אלינו. אני מקווה שעוד נגיע אנחנו אליכם, אולי לפני החורף, שלא יהיה כל כך קר. ובינתיים יש לנו ככה, דבש לשנה טובה ומתוקה, שמן זית, יין להרים איתו לחיים, כל מיני ממרחים וטחינה אתיופית שאני באמת חייבת לטעום. עם כל הטוב הזה אנחנו נצא לפרסומות, אל תלכו לשום מקום כי אחר כך אנחנו הולכים להרים לחיים, אבל היסטורי. תישארו איתנו. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בתוכנית התיירות של ערוץ 20 במשכנות שעננים בירושלים. אתם יודעים שמה שמעניין זה שלפני 200 שנה פתאום התחילה איזושהי התעוררות לאומית מאוד מאוד גדולה, וירושלים התחילה להתמלא באנשים שהגיעו מכל קצוות תבל, מכל מיני ארצות וגלויות שונות, כולם התקבצו אל תוככי ארץ ישראל, כשהאפשרות היו מצומצמות. בן אדם שעלה לארץ לפני 200 שנה יכל לבחור בין צפת לבין חברון לבין טבריה, כשהרוב הגדול ביקשו להגיע לירושלים, לתוככי העיר העתיקה כמובן. ושם התעוררה איזושהי קהילה שהייתה צריכה ככה ללמוד להסתדר עם שפות שונות, תרבויות שונות, כשלכולם היה איזשהו חלום אחד לבוא לגור כאן בארץ ישראל. ומה שמעניין זה שמי שמתעסק קצת בהיסטוריה, לפעמים רואה שהסיפור הזה חוזר על עצמו. וגם היום יש מי שעולה ומנסה וחולם לחיות כאן בארץ. וכל המחשבות האלה התעוררו בי אחרי ששוחחתי עם לובה זהבי, שנמצאת איתנו כאן. לובה וג'ורג' זהבי, ברוכים הבאים, שלום. כמה טוב שהגעתם אלינו מכפר סבא, לא רחוקה מאוד, אבל רחוקה קצת, כשבעצם המסלול שלכם היה עוד רחוק הרבה יותר. מאיפה הגעתם אל כאן? אנחנו הגענו מכפר סבא בוודאי, אבל במקור אנחנו מתשכנת, אוזבקיסטן, עלינו בארץ בשנת 80, אני בשנת 90, אני עכשיו גיל 80, ובשנת 90, וזהו, כמו כולם, רגיל, 5 שנים ראיתי בשוק, ראינו בשוק, וכל הכבוד ללובה, היא הרימה את כל המשפחה, כי כל העבודות, ותודה. ואחרי 5 שנים אני שמתי לב לחיילים שלנו. חיילים שלנו, נכדים שלנו, ילדים שלנו, עובדים בתנאים לא פשוטים. ופגיעה הראשונה של חיילצ'יק זה פגיעה של אור. מה זאת אומרת? חיילים, בעצם אתה זיהית את דרך הנכדים שלך ודרך הילדים, זיהית שיש לחיילים איזושהי בעיה של פציעות באור. אבל אתה סיפרת לי שעבדת בכלל באוניברסיטה לפני שהגעת לכאן, ועסקת יותר ב... דברים של מכונאות, נכון? מה זה היה בדיוק? כן, כן. לא, אני פשוט, אני בתור המודען, האופי שלי, אופי של מודען, עדיין. אני פשוט, גם היום, עכשיו, אני שם לב ואני רואה משהו, אני יכול להיות בן אדם אחר לא רואה. ואני ראיתי את החיילים והחיילות,
עם שמש כזה, והם בשטחים, ואין מים, ואני ראיתי בעיניים שיש פגיעה של אור. כל הפגיעה של אור, לא צריך לספר לכם שכל הפגיעה, כל המחלות של אור, משהו יש בעולם, כמעט הכל יש לו. אז מה עשית? ראית את כל זה ומה עשית? והתחלתי לחשוב. זה לקח מאיתנו, אני חושב, 15 שנה. 15 שנה לקח לפתח את המוצר? כמעט 15 שנה, וזה, אבל לפני 15 שנה אנחנו כבר ראינו בתחום הזה, כי בזמן שאנחנו קיבלנו את הילדה הקטנה, והאור שלה הייתה חלשה מאוד, ואנחנו גרנו במדינת שלישי, לא היה שם תרופות, לא היה שם רופאים כמו שצריך, ואנחנו ראינו להסתדר לבד, זה לפני 50 שנה. אז הפתרון שלך היה להמציא סבון לבת שלך שם בתשקנט. ואז ראית שיש פה בעיה דומה לחיילים בארץ, והחלטת לפתח את זה על דעת עצמך, נכון? זה נתן לי, זה זיכרון, זה נתן לי קצת דרך להמשיך את מה שאנחנו התחלנו. אז מה עשית? ובתוך 15 שנה קשה להגיד מה אנחנו עשינו, עשינו מה שאנחנו עשינו ויוצא מה שיוצא. והתוצאה בעצם זה הסבונים שנמצאים כאן, שאנחנו רואים אותם כאן על השולחן. זה פלא של מוצר. אתם יכולים להיכנס בפייסבוק. מה כל כך מופלא בו? הוא דבר קטן, כמה פה? 250 מיליגרם. ובפנים יש כל התכונות של בית מרקחת. מה יש? אני מבין אותך, ואני בכוונה נותן לך, נותן לך, את חייבת להשתמש את זה. בוא נגיד, אקנה, מלמעלה, קינים, קסקסים, נשירות צייה. הסבון הזה טוב נגד קינים? אני חותם. אתה חותם? כי יש עכשיו המון הורים שצופים בנו, שגם חותמים, על מה שאתה רוצה, אם סילקת להם תקינים מהראשים של הילדים. בוודאי, את שאלה מאוד טובה. בוודאי, אני אינטרסנט, אני יכול, ואני יהודי, באופק. אתה לא אינטרסנט אמיתי, כי שיער אין לך, אז בקינים אתה לא יכול להידבק. היה קרחת גרוע, אחרי זה, הנה, סבא. ומה להגיד, ש... אתם יכולים להיכנס בגוגל ולקרוא את... אנחנו לא רוצים לקרוא, אנחנו רוצים שאתה תספר לנו. אז זה נגד קינים ונגד אקנה. ויש פה בית מרקחת שלם שנמצא כאן. מה עוד אתה יכול לספר לנו? אקנה, סיבוריות, גירודים. בקיצור, הסבון הזה הוא סבון הפלא. אנחנו לא הכרנו אותו עד היום, אבל עכשיו אנחנו פתאום מגלים כמה הוא טוב. יבלות, ועשית את כל זה בשביל החיילים, צריך להגיד. קודם אני עשיתי לחיילים, זה מטרה הייתה, ואני באמת, אני שמתי לב לחיילים. והחיילים באמת מגיעים לקנות את הסבון שלך? תשמעי, את הסיפור, סיפור באמת מעניין. אחרון, כי אנחנו חייבים להתקדם. כן, אני עשיתי את זה, והיה לא פשוט, קשה מאוד, וכולל את האישורים. אני קיבלתי אישור, השקענו המון כסף, זמן, ואני גאה כמו ילד קטן, שמח. אני, הנה, עשיתי, אני כבר על הסוס. ולקחתי את זה, וזה צריך עכשיו בכל רחבי הארץ, מצאתי איזו חברה, אני לא יכול להיות לשון רע. חברה ששיווקה לך את המוצר? חברה. שהכל הסניפים יש בכל רחבי הארץ, והגעתי שם עם סבון. את לא מאמינה, לא פתחו לי דלת. אז הכל ממש עשית בעשר אצבעות לבד. אנחנו פשוט חייבים לסיים, תכף סוגרים עלינו את המסך, תכף מחבים.
מה הדבר הכי חשוב שאתה רוצה שהצופים שלנו ידעו על הסבון שלך? זה עכשיו מתאים גם לחיילים, גם לילדים קטנים, גם למבוגרים, גם לחולי פצעים סוכרת, גם פצעי לחץ, סליחה גדולה, גם לתחורים. לובה וג'ורג', זהביש, תודה שהגעתם אלינו מכפר סבא ומתשכנת. את גם צריכה להגיד משהו, בכל זאת הגעת. רציתי בכל זאת להגיד משהו שתמיד אנחנו אומרים, שזאת לא תרופה, אבל מסייעת והמון המון עוזרת, סבון עוזר ומסייע לריפוי המון בעיות עור. זה מקסים, תודה רבה לכם שהגעתם אלינו. אני חושבת שהסבון הזה הוא רק דוגמה למאמצים שעשיתם, כי סתם כי היה לכם אכפת מהאנשים. אז תראו את המוצר המקסים הזה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, ואנחנו מכאן ממשיכים הלאה לסיבוב קצר בימין משה, נראה את מי נפגוש שם. יש משהו באמת כיף בלהסתובב בסמטאות האלה באמת כל פעם מחדש, ותמיד גם פוגשים אנשים מעניינים, כמו הזוג הזה שפגשנו עכשיו, שבאמת יש להם סיפור מעורר השראה, אבל יש כאלה לא מעט. למשל צביקה. שלום צביקה. שלום וברכה. מה התפקיד שלך בחיים? התפקיד שלי סוכות. אתה בונה סוכה, אבל אתה בונה אותה כל השנה, נכון? אנחנו כל השנה עובדים בתכנון סוכה, אם זה בצד המבחר של הבדים, אם זה בקשרות, אם זה מענה לילדים קטנים, כל מה ששייך לסוכה, אנחנו נמצאים שם כל השנה. אתה יודע שבירושלים היו מספרים שיש אנשים שקונים מוצר מסוים והם אומרים תמיד לכבוד שבת קודש. ומספרים על האור החיים שהם עובד עד שהוא היה משיג מספיק כסף לצורכי שבת, ואז הוא היה מפסיק. אם הוא היה משיג את הכל ביום שני, אז מיום שני הוא היה לומד תורה עד שבת. אתה כל השנה סביב מצווה אחת. זה נכון. שאומרים לחזל, אדם צריך להיות ראשו ורובו בסוכה. אני תמיד שומע את המשפט הזה מהדד לי באוזניי, ואני אומר, אני מרגיש ככה כל השנה בעצם. אבל זה נכון. ישלים לך את זה, אנחנו אומרים גם, ואי בשלם סוכו ומעונתו בציון. יש שתי מצוות שאדם צריך לעשות ממש בגוף שלו. אחת מהם זה להיות בציון, השנייה זה לשבת בסוכה. מדויק. בנושא של סוכה, כל כך הרבה מאמרי חזל נאמרו, זה אחד החגים שעתיד לבוא, גם הגויים יעשו סוכות, אנחנו בונים על האקזיט הזה גם כמשהו שלב מסוים. אבל לגופו של העניין, למרות שזה כל שנה סוכות, אנחנו מחדשים כל שנה. השנה יש את הקורונה, כולם מכירים, ולהיות במקומות סגורים זה דבר לא הכי נעים בכלל. כן, מה עושים עם הסוכות באמת בקורונה? יש לסוכות ירושלים פתרון לזה? מצאנו איזשהו פתרון שהוא לא מושלם, אבל עדיף מאשר להיות בסוכה רגילה. עשינו בת שכולו רשת, שבעצם האוויר תמיד שם מוחלף, ואז אנשים מרגישים יותר בנוח מאשר להיות במקום סגור. גם ככה הסוכות שלנו הן סוכות שתמיד הפתיעו, גם אנחנו יצאנו עם בת שנקרא בת רב חלונות, שכל הסוכה עם חלונות מכל הכיוונים. אבל עכשיו השנה בכלל, בת שכל הדופן של הסוכה, מלמעלה למטה, כולו ברשת. אדם מרגיש גם את היופי של הסוכה, לראות את הגינה שלו, לראות את הבחוץ, וגם להרגיש בנוח שאולי הווירוס ככה יברח מהרשת. תגיד, מה הייתה הסוכה הכי מיוחדת שיצאה לך לבנות? את האמת, אני כל פעם נהיה לראות את הסוכות שמקימים בצבא. אנחנו מקימים בצבא, בבה"ד 1 הקמנו שם שתי סוכות של 400 מטר כל סוכה. כמה אנשים נכנסים? החישוב הוא בערך 1.5 מטר לאדם, אז תעשי את החשבון לבד. שני סוכות של 400, תחלקי ותראי כמה זה יוצא. בקיצור, סוכות ענקיות. וזה הכיף הכי גדול בעצם, שאתה רואה שגם כל שנה, לפעמים אני רואה גם כך שהסבא הוא כבר סבא, לפי כן הוא היה אבא, אבל הביא גם את הנכד שיקנה את הסוכה. תמיד אנשים, גם אנשים שקונים כל סוכה, הם מגיעים אלינו, תמיד הם יודעים שיש או איזה עיצוב חדש, או איזה פתרון הלכתי, וכל פעם הפתרונות הם שונים משנה לשנה. אין דבר כזה שבשנה הבאה יהיה מה שיש את השנה. אז אנחנו יודעים שמשהו קרה. מה האיחול שלך לצופי ערוץ 20 לשנה החדשה? איזו ברכה אתה יכול לתת להם מכאן לשגר להם לראש השנה? קודם כל אני מאחל לכל עם ישראל שהמחלה הזאת, הנגיף הזה, יחדל ונשכח ממנו לגמרי. ולמרות זאת אני מציע לכולם בנושא של סוכות להקדים את הקניות. קודם כל אני יודע שיש חוסרים בגלל הקורונה היה. חייבים, מה? זה עוד שנייה. נכון. לכן הדבר הכי פשוט זה פשוט להרים טלפון. זה מגיע לך עד הבית, אתה לא צריך להיכנס למערבות של הרבה אנשים, אבל להקדים, יש סיכוי גדול
לא כולם יזכו לסוכה, אז אני מציע למהר. ואמרנו כבר זריזים מקדימים למצוות. צביקה בוכריס, מנכ"ל סוכות ירושלים, שעוסק כל השנה בבנייה של סוכות. תודה רבה לך שהיית איתנו, שתהיה שנה טובה. תודה לכל עם ישראל, חג שמח. אנחנו מכאן יוצאים לפרסומות, אבל אל תלכו לשום מקום, כי כשתחזרו, אנחנו נשארים כאן במשכנות שעננים, אבל הולכים למקומות שעוד לא הייתם בהם. תישארו איתנו. חזרתם אלינו, אנחנו כאן, הבטחנו לכם, אנחנו בין הפרסומות אנחנו עוד מסתובבים ונהנים מהסמטאות הקסומות של השכונה, ויש לי כאן את עזרא קבסו. שלום, עזרא קבסו. וכשטיילנו כאן ביחד, אז עזרא אמר לי, אני מכיר כאן כמעט כל חלון, זה נכון עזרא? לא כמעט כל חלון, הרבה חלונות שעשיתי בהם וילונות. אני עזרא קבסו מוילונות קבסו, אחד העסקים הוותיקים בארץ. כמה ותיקים, עזרא? כמה ותיקים. העסק נוסד ב-1902 בירושלים, בעיר העתיקה. רגע, רגע, זה עוד כשהטורקים היו כאן בכלל. היו פה טורקים, כן. סבא שלי היה נתין טורקי. איך קראו לו? קראו לו עזרא קבסו. ואתה קרוי על שמו? אני קרוי על שמו. כן. ומאיפה הוא הגיע לירושלים? הוא הגיע לירושלים בתור ילד קטן עם אימא ועוד ארבעה אחים מחלב בסוריה. אמרתי לכם, אנחנו בתוכנית של קיבוץ גלויות. כן. והם מגיעים ישר לעיר העתיקה, וכשהוא גדל קצת הוא בעצם צריך להתפרנס. נכון. הרבה אנשים ירימו ככה גבה ויגידו לנו מה, אבל חילקו כסף בחינם לכל היהודים, והם היו פרזיטים, מה שאומרים על מי שקיבל כספי חלוקה. למה אתה עושה לי ככה לא? זה ממש לא נכון. למה? היו הרבה יהודים עניים שבאמת היו זקוקים לתרומות, אבל היו גם הרבה יהודים לא, שפרנסו את עצמם, ופרנסו את עצמם בכבוד, ופתחו עסקים. היו הרבה עסקים יהודים בירושלים. וסבא שלך היה אחד מהם? סבא שלי היה אחד מהם, הוא יסד עסק לטקסטיל, הוא היה יבואן של טקסטיל מארצות במזרח התיכון, בעיקר מדמשק ומקיירו, מקהיר, והוא שכר בטקסטיל, הוא היה מומחה לא קטן לטקסטיל, מתוך ניסיון כמובן. האבא שלי עבד איתו הרבה שנים, אבא שלי זיכרונו לברכה, גם סבא שלי זיכרונו לברכה, שכחתי לציין. ואתה ממשיך את דרכם היום. אני ממשיך את דרכם היום. אני למדתי את העניין של ייצור וילונות לפי הזמנה אישית ובתאום ובהתאם לבית של הלקוחות. למדתי את זה מאבא שלי, והוא היה מומחה לא קטן. אתה סיפרת לי שהייתה להם חנות בעיר העתיקה שהייתה באזור כיכר המוריסטן, ברובע הנוצרי של היום. אתה יודע להגיד מה היהודים חיפשו לפתוח חנויות דווקא שם? היהודים היו בעיר העתיקה לפני המוסלמים. זה היה המרכז של היהודים בירושלים, כי לא היה מחוץ לחומות, לא היו הרבה שכונות. היו אולי 2 או 3 שכונות באזור של 1902, פחות או יותר, כשסבא שלי עשד את העסק שלו, אז היו עוד אולי 2 שכונות מחוץ לחומות. היו קצת יותר, עד אז כבר נחלאות הוקמה, אבל אין ספק שהמרכז עדיין נשאר בתוך החומות, וסבא שלך היה חלק מהמרכז. סבא שלי היה חלק מהמרכז, היה לו שם חנות יפה מאוד לטקסטיל. עד מתי הם היו בתוך החומות? פחות או יותר עד 1929, כשהיו שם פרעות של מוסלמים נגד יהודים, והיהודים היו נאלצים לצאת מתוך העסקים שלהם בחומות. כמובן שהרוב היהודי עצמו עדיין נשאר שלם, והיהודים עדיין גרו שם. אבל כמסחר זה כבר לא היה מקום למסחר שיהודים יכלו לנהל אותו. ואז הם יוצאים החוצה מהחומות ומגיעים לשכונת שמעה, שנמצאת ממש פה מתחתנו. נכון, הם יצאו לשכונת שמעה, שזה היה יזם יהודי עשיר שבנה את השכונה עם 50 חנויות למסחר, ביניהם היו לא קצת חנויות של טקסטיל, ועוד מיני עסקים רבים, 50 חנויות של 50 יהודים שעסקו שם במסחר והתפרנסו יפה.
ומשכונת שמה אתם עוד ממשיכים בתלפיות, לא. לא, אז איפה אתם? לא. ב-1947 היו עוד פעם פרעות אצל ליהודים, ושוב שרפו את 50 החנויות במרכז מסחרי, מה שנקרא. על הוויילי, ואני חשבתי שהסיפור ייגמר טוב. נו, אז מה הם עשו? ואז הם פונו לירושלים המערבית, וכשנגמרה מלחמת השחרור, אז נתנו להם באזור של רחוב יפו, בבניין ג'נרלי, מה שנקרא, זה, מי שלא מכיר, זה הבניין עם האריה למעלה, הממשלה נתנו בתנאים מאוד טובים לפתוח חנויות ליהודים שפונו, ברחו, הוברחו מהעיר. ואתה ממשיך את דרכם, והחנות עדיין חיה, קיימת, פועלת, אפשר לבוא לראות וליהנות, נכון? כל מה שצריך זה לחפש את עזרא קבסו, נכון. וילונות בירושלים, ולהגיע אליך ולשמוע סיפור, וגם לצאת עם וילון. עזרא קבסו, תודה רבה לך, זה היה מרתק. תודה לכם. יש לי המון סיפורים על ירושלים ועל המשפחה שלי. המשפחה שלי היא משפחה מאוד ותיקה. ככה זה נשמע, אנחנו בהחלט נשב שוב. שני הסבים שלי הם ילידי ירושלים. צד אחד גרמני, צד שני הלבי, והוא גם הלבי, אבל הוא גם, האמא של אבא שלי הייתה רומניה. וואי וואי, רק על השילוב הזה יש מלא סיפורים. עזרא קבסו, אנחנו עוד בהחלט ניפגש. תודה רבה לך שהיית איתנו. שנה טובה ומתוקה. שנה טובה לרעות, שנה טובה לערוץ, שנה טובה לצלם שלנו. ואתם יודעים שמהעיר העתיקה יוצאים עוד כל מיני דברים, ותיירות גם היום יש בעיר העתיקה. לדבר על תיירות בעיר העתיקה זה באמת נושא מאוד מעניין בשבילו. הגיע אלינו מהעיר העתיקה, מתוככי העיר העתיקה, בניה פרידמן, שלום. צהריים טובים, רעות, מה נשמע? נהדר, תודה רבה שאתה איתנו, כיף להיפגש. בניה, שמעת עכשיו את עזרא שסיפר על סבא שלו שהייתה לו חנות במוריסטן, והוא סיפר גם על הפרעות שהיו ועל זה שיהודים קצת פחדו להסתובב. אתה מכיר מציאות כזאת היום שיהודים קצת מפחדים להסתובב במקומות מסוימים בירושלים? הוא סיפר על סבא שלו, אני אספר על סב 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 סבתי. שהגיע לארץ ב-1812, רבי מנחם אדם משקלו מתלמידי הגר"א. לא דיברתי איתו, גם לא פגשתי אותו. אני מניח שהם חששו כי הם הגיעו והם היו די לבד באזורים שלהם הם הגיעו, אבל ברוך השם עברו מאז מעל 200 שנה, והיום אנחנו מסתובבים בגב זקוף ובלב בוטח. יש כאלה שלוקחים ליווי, יש כאלה שמסתכלים לכל הכיוונים. אבל בהחלט יש יהודים שמסתובבים בכל מיני מקומות בעיר העתיקה, לא רק ברובע היהודי, אלא גם ברובע הנוצרי וגם ברובע המוסלמי. ואתם גם עושים תיירות, אתם לא רק גרים בעיר העתיקה, אלא גם פתחתם לכם איזושהי פינה תיירותית. אנחנו קודם כל גרים בעיר העתיקה, וזה עושה תיירות. זאת אומרת, זה לא גם וגם. אנחנו גרים וזה יוצר תיירות, כי כשיש חיים, אז יש חיים, גלים נוספים של חיים שמצטרפים אליהם. ופתאום רואים נשים עם עגלות וילדים חוזרים מבית ספר, אז אתה אומר, וואי, בעצם רחוב הגיא זה רחוב מאוד תיירותי וגם רחוב שחיים בו יהודים. רחוב הגיא היה פעם הרחוב המרכזי של העיר העתיקה גם בשביל היהודים, והוא חוזר וחוזר היום להיות הרחוב המרכזי של העיר העתיקה גם בשביל היהודים, גם בשביל אלה שהולכים להתפלל בכותל ממי השערים, וגם בשבילנו שאנחנו הולכים לקנות לספרייה ולמתנס ולבית מרקחת. החיים חוזרים לרחוב המרכזי של העיר העתיקה. ובעצם קהילת יהודי הרובע המוסלמי והנוצרי פתחה איזושהי פינה תיירותית שנקראת פינת נחמיה? נכון, אנחנו קוראים לה פינה חמה, פינת נחמיה. מה זה? זה בעצם מקום פתוח 24 שעות. מה זה 24 שעות? 24 שעות זה כל היום, כל השנה. שבתות, חגים וזה, מה קורה? יש אמא אחת בירושלים שכועסת על הבן שלה כבר שנתיים, כי בליל הסדר הוא לא היה בבית, הוא היה צריך להיות בפינה החמה. לא יכול להיות, זה מקום שבאמת פתוח כל השנה. נכון, זה פתוח ומוסרים עליו את הנפש. גם הבחור שמפעיל אותו, שבטח לא רוצה שאני אזכיר את שמו, וגם הנוער המתוק והנערות המתוקות של העיר העתיקה. למה פתחתם פינה חמה של תיירות של 24/7? קודם כל, לא אנחנו פתחנו, הנוער פתח, ומגיע לנוער את כל הקרדיט. כי אחרי שהרב נחמיה נרצח, אז כמובן... הרב נחמיה לוי, שנרצח לפני 5 שנים. נכון, נרצח בליל הושענא רבה. אז הנוער... אחרי ההלם הראשוני והבכי שעד היום לא עוזב אותנו, אבל הנוער הרגיש ואנחנו איתו שצריך לעשות משהו משמעותי. והמשהו משמעותי הזה היה לצאת מהבתים, כמו שהרב נחמיה יצא מהבית להציל יהודים, זה לצאת מהבתים לרחוב, להרים קודם כל את דגל ישראל, ואחרי זה גם להיות נוכחים ברחוב עם שתייה וקרוסונים וחיוך וכו' וכו'.
ואז הם באמת מחליטים לפתוח פינה חמה שמיועדת לכוחות הביטחון, אבל לא רק לכוחות הביטחון. היא פינה חמה לכוחות הביטחון, והיא פינה שמוכרת בכסף, כמו שראוי גם בירושלים, בכסף מלא, לא יקר מדי, אבל בכסף מלא לעוברים ושבים, שתייה וממתקים ודברים כאלה. רק ליהודים? לא, כל מי שניגש, אנחנו ירושלים פותחת את שעריה לכולם. אוקיי, ובעצם הפינה החמה הזאת פועלת 24/7, ואז אם אני עוברת בשבת או בחג, אז פתאום אני רואה נקודה יהודית בשטח, זה מאוד נעים כשהולכים לכותל, ואז אני גם יכולה לקבל מים? זה נעים ב-4 בצהריים, וזה עוד יותר נעים ב-4 בבוקר, כשאתה לבד ברחוב, כי הרחוב שומעים ככה כמה חצי. כשקמים לסליחות. קמים לסליחות, וגם כל השנה אנשים קמים מוקדם וצועדים ברגל לכותל, וזה כיף, קודם כל לפגוש מישהו נוסף, ער, מחייך אליך, אומר הכל בסדר, וגם לקבל כוס מים קרים או כוס מיץ קר, זה בטח תמיד כיף. אז זה מקסים שאתם שם, מי בעצם מחזיק את המקום הזה? אתם, עם ישראל. מה זאת אומרת? המקום הזה, כמו שאתם מבינים, עוד לא יכול להחזיק את עצמו כלכלית לבד. עוד יבואו ימים ונמכור שם ארוחות עסקיות ב-150 שקל לאדם, לאט לאט. ועד אז? עד אז אנחנו צריכים הרבה עזרה, כי המקום פה, כמו שאמרנו קודם, פועל 24/7. אז מי שהתלהב ואומר לעצמו, וואלה, בראש השנה אני הולך לכותל, עכשיו לפני שבוע הייתי בסליחות, שבוע הבא אני הולך לסליחות. מי שרוצה להגיד תודה, איך הוא יכול לעשות את זה? איך הוא יכול להשתתף איתכם? קודם כל לבוא, לפני כסף, לבוא, כי נוכחות של עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, עם מה שאנחנו רוצים, שיהיה חיים, שיהיה זרימה. אחר כך, לא נעים, צריך גם לדבר על כסף, אז כל תרומה תתקבל בברכה, וכל 10 שקלים וכל 100 שקלים יכולים לעזור לנו לשפץ את הפינה ולהרחיב אותה ולפתוח עוד תחומים של עוגות גבינה. אז אפשר למצוא אתכם בגוגל? איך אפשר לעזור באמת? אפשר למצוא אותנו בגוגל, פינת נחמיה. אנחנו מופיעים כרגע גם בבאנרים בערוץ 7, ועכשיו אנחנו נוכחים ברשת. אז עם ישראל, שכבר הבין שהוא חייב לבוא לירושלים, וכבר הבין שככה סליחות זה הזמן שלנו, בהחלט צריך להגיע, מוזמן להגיע גם לפינת נחמיה ברחוב הגיא. בניה פרידמן, תודה רבה לך שהיית איתנו. אני חייבת להמשיך מכאן, כי כרמית מחכה לנו לעשות הרמת כוסית חגיגית איתכם, צופי ערוץ 20, בתחנת הקמח שבנה סר משה מונטיפיורי. אז דקה אחת אנחנו שם. תשמעו, אנחנו רק מסתובבים פה ומגלים אוצרות, באמת באמת אוצרות, ואנחנו בתוך תחנת הקמח שבנה סר משה מונטיפיורי לתושבי משכנות שאננים כדי לשכנע אותם לצאת. הם אמרו לו, מה, כל הפרנסה שלנו בפנים, שמעתם את עזרא קבאסו? ומונטיפיורי אומר, בואו, קחו, בונה תחנת קמח לתושבי משכנות כדי שיוכלו לעזור לעצמם להתפרנס. אבל תחנת הקמח הזאת היום נראית קצת אחרת, ונמצאת איתנו כרמית. שלום. שלום, נעים מאוד. כרמית, את סמנכלית השיווק של יקב ירושלים. נכון. ומה ליקב בתוך תחנת קמח? אז יקב ירושלים, האגודה החקלאית שיתופית, קם בתחילת המאה הקודמת. רגע, גם אתם מהעיר העתיקה, נכון? נכון. לא אני אישית, אבל האבות המייסדים של היקב, שנודע בשמו יקב שמשון, הקימו את היקב בעיר העתיקה בתחילת המאה הקודמת. אמרתי לכם, הכל מתחיל שם. הכל מתחיל וחוזר אל השורשים, ולכן אנחנו גם נמצאים כאן. בשלב מסוים היקב יצא מגבולות העיר העתיקה לשכונת בית ישראל. זה לא רחוק, זאת אומרת, זה עם כל התהליך של היציאה מאחורית. ובשנת 76 עבר למשכנו הנוכחי באתרות, שזה אזור התעשייה של ירושלים. כן, זה בגבול, לא יצאתם לגמרי. למי אנחנו משלמים ארנונה? ולפני כשנתיים קיבלנו החלטה שאנחנו רוצים להתקרב הכי קרוב ככל שניתן לשורשים שלנו, ואיתרנו את המקום הזה, ולשמחתנו קיבלנו אישור להפעיל כאן מרכז מבקרים, מרכז הדרכה של יין, ידע יין, ממש ממש עם הנוף המקסים שבטח ראיתם בחוץ, משקיף על חומות העיר העתיקה, הכי קרוב שניתן לחזור אל השורשים. ואוויר הרים צלול כיין, אנחנו אומרים אוויר הרים צלול ויין. וואי, זה ממש ככה, ואני רואה פה כל מיני תמונות של התחנה, שבעצם מספרות את הסיפור ההיסטורי שלה. אפשר לראות איך הלבישו עליה מחדש, איך שיפצו אותה לפני כמה שנים. אפשר לראות את הפיצוץ שלה במלחמת העצמאות, זה גם קורה כאן. וכל מיני שלבים שונים של איך היא נראתה בעבר, אתם בעצם, מי שנכנס לכאן גם זוכה לקבל איזשהו סיפור על ההיסטוריה של היקב וגם על ההיסטוריה של התחנה. היסטוריה של קודם כל של התחנה, אנחנו קודם כל בראש ובראשונה מחויבים להיסטוריה היותר משמעותית וגם קצת יותר ותיקה. 1860 בעצם החלה היציאה מחומות היישוב, התפרץ, יצא החוצה.
כל מבקר שמגיע יש לו סרט, הנה בדיוק עכשיו אפשר לראות, סרט שמספר על התחנה, על ההקמה, גם על השיפוץ שנעשה נדמה לי ב-2012, אם אינני טועה, שהביאו מהנדסים ואנשי מקצוע מהולנד נדמה לי, ששם זו ארץ תחנות הרוח. וכן, אנחנו משלבים, אנחנו מספרים גם את סיפור היין. יש כאן עוד מפעילים, חברת זוזו, שמפעילה כאן סדנאות להפעלת כנפיים וסיורים בשכונה, ויש כאן משחקים כאלה ואחרים שניתן לילדים. אז באמת יש מלא מה לעשות כאן. ספרי לנו סיפור מעניין על היין שלכם. על היין שלנו. אז אני רוצה דווקא לבחור יין, לספר על שיתוף פעולה שיש לנו עם האמן דוד גרשטיין, שהוא אמן ישראלי מאוד מוכר, גם בארץ וגם בינלאומי. ואנחנו כבר כארבע שנים נמצאים איתו בשיתוף פעולה מאוד מעניין, כי יין הרי זו אמנות. אז okay. כל יצירה שהיינן יוצר, האמן גרשטיין תורם לנו את אחת מעבודותיו, שמשתלבת לנו בתווית היין. אז מי שקונה יין מקבל גם יצירת אמנות ביחד איתו. יצירת אמנות, ויש לנו מגוון יפה מאוד של יינות מאותרים שלו. וגם כשעברנו לכאן, אז היה לנו חשוב מאוד להתחבר הכי כמה שניתן, ויצרנו סדרת בוטיק של יינות ייחודיים ממוספרים, שנקראת Windmill Montefiore, זאת אומרת יינות התחנה. אופה, נו, תראי לנו אותם. יש לנו כאן למשל את ימין משה, שזה יין הדגל של הסדרה הזו. ועוד יינות קברנה סוביניון, מרלו, מלבק, שבעצם מאתרים, התחנה מאתרת אותם, תיירים, כרגע אין תיירים, אבל תיירים מאוד מאוד אוהבים, באים, קונים ולוקחים איתם הביתה איזושהי מזכרת, כי המקום הזה הוא אייקון היסטורי שנוגע בלב כולם. וצריך בעצם, אפשר להגיע לכאן ולקבל גם הדרכה וגם משחק וגם לקנות יין. בואי נעשה לחיים בשנה החדשה. אנחנו נותנים באמת גם טעימות, גם סדנאות יין, אירועים אינטימיים, כל דבר שעולה על הראש מתקשרים אלינו ומנסים לתפור טיילור מייד. בקיצור, תבואו, כי יש פה הכל וזה סופר כיף. קרמית, אני חייבת לאחל לך שנה טובה. שנה טובה, אני מזגתי לך יין, אני היום לא שותה. לחיים. היא לא יודעת, אבל גם אני לא שותה, אז אנחנו רק נעשה. לחיים, שנה טובה. שנה טובה. מכאן, מתחנת הקמח של סר משה מונטיפיורי. תודה רבה לכם שהייתם איתנו גם השבוע בתוכנית חגיגית לראש השנה, עם יין ושמן זית ודבש וחלה של דבש ותחינה אתיופית, ואנשים שהיו כאן פעם ובאמת בנו את ירושלים, אם זה עסקי טקסטיל, אם זה הפינה החמה, פינת נחמיה שבעיר העתיקה. שנה טובה לכולכם מירושלים, אנחנו נהיה פה גם בשבוע הבא.